כבר אחרי 12 בלילה, בערך 12 וחצי, אני הולך לזרוק את הפח. למה אני הולך לזרוק את הפח עכשיו? בבקשה. אז, עמד להסתיים הסגר השני. זה שנמשך חודש, לא זה שנמשך חודשיים שהיה בתחילת מרץ. עמדנו בדיוק לראות את ההורים אחרי חודש שלא ראינו אותם בגלל הסגר. אז רוני רצתה להכין עוגה לכבוד האירוע הזה. אז היא הכינה עוגה, ואחרי זה יצאנו חוצה קצת לנוח, וכשחזרה פנימה הייתה בעיה קטנה עם העוגה. עמי, תספרי לנו מה קרה. אל תרבי מתכון. נו. יצא לי עוגה דחוסה ומגעילה. זה עוגות שמה, נכון? ו... אני לא מוכנה להביא גם מישהו אחת עוגת לימון, שירות לרפת. אבל עוגה טעימה, למרות שהיא דחוסה. היא מגעילה. היא לא מגעילה. עוד קצת, עוד קצת סוכר. זה עוגות? היא פה ממש. עמוס ולא אברירי, אבל זה טעים ומתוק וכיף לאכול את זה. דרך אגב, השעה כבר 12 וחצי בלילה והם מתחילים לעבוד על עוגה חדשה. אוי אוי אוי, לא, אנחנו נשון ב-1:30. נו, אז הלכנו לישון ב-1:30. נו, מה קרה? ראינו אנטומיה של גריי, לא הכנו עוגה. יש הבדל בין שני הדברים. זהו, אני מתחיל לעבוד? כן, אתה מתחיל לעבוד. חיתיים של זקן. חצי כוס, בוא נראה אם הצלחתי. אפילו לא קרוב. יפי. אנחנו מרמים. למה הפעם זה יצליח? בסוף זה יצליח ואת צריכה להגיד תודה למטומטמת הזו בפייסבוק. הלוואי שזה יצליח.